טוב, אנחנו פרשת, פותחים את ספר ויקרא, ואנחנו לקראת פסח. אנחנו ניגע בנקודה שבסופו של דבר נחבר אותה גם לפסח, אבל עיקר השיעור באמת יהיה על יסוד שאנחנו לומדים מפרשת השבוע. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. ויקרא בספר התורה, האלף זה יירה. יש לנו כמה וכמה מקומות שיש לנו אותיות זהירות, וזה אחד מהמקומות. ולמה אלף זה יירה? אומר בעל הטורים שמשה היה גדול וענב, והוא לא רצה לכתוב אלא ויקר, לשון מקרה, כאילו לא דיבר הקדוש ברוך הוא עמו אלא בחלום, כדרך שנאמר בבלעם. אז לכן, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, אז היה שם ויכוח, היה ויכוח בין מוישה רבנו לבין הקדוש ברוך הוא, כי משה רבנו רצה לכתוב ויקר, הקדוש ברוך הוא לא היה מוכן לוותר על הויקרא. אז מה עושים בבית דין? כשיש שתי דעות, עושים פשרה. מה הייתה הפשרה שהייתה מקובלת גם על ריבונו של עולם וגם על משה רבנו? הפשרה שהייתה מקובלת שתכתב א' זהירה. ואז זה משהו כזה באמצע. זה לא ויקרא עם א' גדולה, וזה גם לא ויקר כמו אצל בלעם. ואמר לו הקדוש ברוך הוא לכתוב גם א', ושוב אמר לו משה, מחמת רוב ענווה, שלא יכתבנה אלא קטנה, יותר משאר האלפים שבתורה. וכתבה קטנה, הקדוש ברוך הוא נתרצה וכתב אותה עוד קטנה. הדבר הזה מאוד מעניין, הרי זה לא פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא קורא, פונה למשה רבנו ולשון ויקרא. הרי כבר לפני ספר ויקרא, ריבונו של עולם פונה למשה רבנו, למשל בסנה, ויער השם כיסר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, ויאמר משה משה, ויאמר הנני. תודה לך, תודה רבה רב ניסי. הפעם זה לא יהיה אייסטי, אנחנו נקפיד על זה. אז רגע, אז למה כאן משה רבנו, למה כתוב ויקרא עם א' גדולה? הרי ספר שמות, עד כמה שידוע לי, קודם לספר ויקרא. הענווה הזאת שהייתה אצל משה בספר ויקרא, לכאורה כבר היינו צריכים לראות אותה איפה? בספר שמות. בקריאה הראשונה שהקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו בסנה. אתה אומר, הוא עבד על הענווה שלו. הוא עבד על הענווה. תשובה אחת. אבל אני חושב שבגלל הענווה, משה רבנו נבחר להיות מנהיג ישראל. זאת אומרת, הענווה כבר הייתה קיימת בו. אתם אומרים, אולי ברמה זו או אחרת, אולי קצת שונה, בוא ניתן תירוץ אחר. תירוץ שאומר הרב גלינסקי, שאני חושב שהתירוץ הזה הוא תירוץ מאוד מאוד מוסרי ויסודי לחיים שלנו. והשאלה, אומר הרב גלינסקי, שאין זו הקריאה הראשונה שנקרא. בסנה נאמר, ויער השם כיסר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, והר סיני נאמר, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. במתן תורה נאמר, ויקרא השם אל משה, אל ראש ההר ויעל משה. ובכל אלו, אין א' זהירה. אם כן, מדוע נכתבה רק כאן? אז השאלה הזאת ששאלנו, בואו נראה את התשובה, נתחיל לראות את התשובה במקור מספר 5. עמידת הגאווה, איפה היא מוזכרת בתורה? אין לנו הרבה מידות שמוזכרות בתורה. יש לנו מידת שמחה, שאנחנו מוצאים אותה תמיד רק בהקשר, אנחנו בדרך כלל מוצאים אותה בהקשר של שלושת הרגלים,
אנחנו מוצאים את מידת השמחה על אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. יש פה ביקורת על כך שאדם לא מפעיל את מידת השמחה בעבודת השם. ומצאנו על מידת, מצאנו מידת כעס, אבל לא כציווי. לא גם מידת השמחה היא לא ציווי, היא תוצאה. למה גלית על אשר לא עבדת השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב? אנחנו לומדים מזה שכנראה צריך לעבוד השם בשמחה. אבל אולי המידה היחידה שיש עליה ציווי בלב, זה מידת הגאווה. היא לא נאמרת על כל אחד ואחד, היא נאמרת אצל מלך. לבלתי רום לבבו מאחיו, או לבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל, למען יאריך ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. אז מה זה לבלתי רום לבבו? הנה יש לנו ציווי. לבלתי רום לבבו, אומר הרמב"ן, נרמז בכאן בתורה איסור הגאות. כי הכתוב, ימנע את המלך מגאות ורוממות הלב. וכל שכן, האחרים שאינם ראויים לכך. זאת אומרת, היית חושב שזה ציווי מיוחד למלך? לא, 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 לא הבנת כלום. אם מצווים את זה על המלך, שהוא ראוי לכך, אומרים לו, למרות שאתה ראוי לכבוד, אל תחפש אותו, על אחת כמה וכמה, על כל אחד מאיתנו, שמידת הגאווה היא פסולה, ואומר הרמב"ן שהדבר הזה, האיסור על מידת הגאווה, רמוז בפסוק של המלך. אומר השערי תשובה, לרבנו יונה, מקור מספר 7, הוזרנו בזה, על הציווי לבלתי רום לבבו מאחיו, עוזרנו בזה להסיר מנפשנו מידת הגאווה, ושלא יתגאה הגדול על הקטן, ואפילו המלך לא ירום לבבו מאחיו, וכי יסתרר עליהם גם יסתרר בהנהגותיו, אחיו יהיה שפל רוח. אז גם רבנו יונה לומד פה ציווי מפורש מהפסוק. אומרת הגמרא בסנהדרין, ולהגיד גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד, כולן דומים זה לזה, ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, תבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד מהם דומה לחברו, לפיכך כל אחד ואחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. טוב, איך אנחנו מסתדרים עם האמירה, בשבילי נברא העולם, שאדם חייב לגדול עם התחושה הזו. אדם הולך החוצה, מסתכל על כל פלאי תבל, ושואל את עצמו, למה ריבונו של עולם בראת העולם כל כך גדול ויפה? למה יש בעולם 7 מיליארד? כמה אנחנו? 7 מיליארד אנשים, תופס לעצמו, תופח לעצמו על השכם ואומר, כל זה בשבילי. יושב רגל על רגל ואומר כל זה בשבילי. טוב, מצד אחד ריבונו של עולם אתה מצווה אותנו לבלתי רום לבבו מאחיו. מצד שני ריבונו של עולם הבאת לנו חז"ל וחז"ל מנחים אותנו שחייב אדם לומר בשבילי נברא העולם. אז לכאורה יש פה סתירה. בדברי הימים אומרים לנו, ויגבה ליבו בדרכי השם. הנה מושג של גאווה ראויה, ויגבה ליבו בדרכי השם. כשאתה הולך בעבוד את השם, אתה צריך גאווה פנימית. שאלה? מה זה ויגבה ליבו בדרכי השם? אדם יושב ואומר, וואה, היום קמתי ותיקין. יישר כוח, קח קוביית שוקולד על זה שקמת ותיקין. ממשיך, רגע, אבל גם התגברתי כארי, טוב, קח עוד קוביית שוקולד. על כל פעולה ופעולה בן אדם צריך לטפוח לעצמו על השכם? אז אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מיישבים את הסוגיות, אבל לפני זה בואו נמשיך עוד קצת. שמעתי, אבא ומיר אמר לפני זמן ברדיו, שבשביל השאלה הזאת, אז הוא אומר, בן אדם שלא ידע ערכו, מצוין, אז תכף ניגע בזה, תכף ניגע בנקודה הזאת. אנחנו מכירים גם את
הממרה של הלל, שמצד אחד חזל אומרים על הלל הזקן, תנו רבנן, לעולם יהיה אדם ענוותן כהלל, ולא יהיה קפדן כשמי, ומאידך על הלל הזקן אנחנו אומרים, הלל הזקן על עצמו היה אומר, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו ומתי. אז איך יכול להיות ענווה, ומאידך אדם אומר, אם אין אני לי מי לי? התשובה לדבר הזה, תראו במקור 13, אומר השפתי חיים, הרב פינדלנדר, מצד אחד צריך להרגיש את האחריות של עבודת השם. אם אין אני לי מי לי, בשבילי נברא העולם. אבל מאידך צריך לדעת להכיר את מקומו. כשאני לעצמי מה אני? הרגשה זו של המיוחדות שבשבילי נברא העולם, הרי היא תבועה בנפש האדם. כאתגר ודחף להכיר את המחויבות, את המחויבות שלו בעבודת השם. וכאן נמצאת מילת המפתח. כשאנחנו באים ואומרים, חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם, זה לא כדי להתגאות ולשבת רגל על רגל בבית. האמירה הזאת באה ומחייבת אותנו. מי שלוקח את האמירה הזאת של חז"ל, בשבילי נברא העולם, כדי להרגיש כמה עושר יש לו וכמה טוב יש לו, לא הבין שום דבר. בשבילי נברא העולם זה הכוונה, תדע לך. בראתי אותך בתוך עולם חסר, בשבילך זה נברא. למה? כדי שאתה, מה תעשה? שאתה תשלים את העולם. שאתה תשכלל את העולם. בשבילי נברא העולם, הממרה הזאת של חז"ל אמורה ליצור אצלנו תחושה של מחויבות למציאות. כשאדם מרגיש מחויב, הוא לא מתגאה. מדי אדם מתגאה? אדם מתגאה כשהוא מרגיש שכולם מחויבים לו. אז אדם מתחיל להתגאות. אבל כשאדם מרגיש שהוא מחויב לכולם, אז האדם לא נכנס למקום של גאווה, אלא נכנס למקום של עשייה. נכנס למקום של שליחות, וזה, ופה נעוצה הנקודה. הלל הזקן היה ענוותן גדול מאוד. הוא הרגיש מחויב לעולם. כשבא אליו מישהו בערב שבס, כשהוא נמצא בבית המרחץ, אז בגלל שכל העולם נברא בשביל הלל, אז אי אפשר להשאיר את האוי ברכוכם הזה בלי תשובות לקלוץ קשן שלו. אי אפשר להשאיר, למה? כי אני מחויב לו. אבל אדם אחר שלא היה הלל, אז כשהיה מגיע אליו עם הקלוץ קשן האלה, עם השאלות האלה, אז מה הוא היה עושה? תעוף מפה לכל הרוחות והשדים. למה? כי אותו אדם מרגיש, איך הוא יכול להתייחס אליי ככה? הוא צריך לכבד אותי. זו גאווה פסולה. כל הממרות של חז"ל, של בשבילי נברא העולם, לא באים לנפח לנו את החזה, אלא להפך, באים להכניס אותנו לעשייה חיובית, להרגיש מחויב לכל דבר ודבר שזז במציאות. וכשאדם מרגיש מחויב, הוא עושה. אפשר לקחת את זה כדוגמה כלפי המשפחה שלנו. אדם מרגיש שמשפחה, מצד אחד זה זכות, מצד שני, זו מחויבות גדולה. זו מחויבות גדולה. ובשורה התחתונה, כשילד יזדקק לאבא שלו, האבא שלו יעמוד לימינו, למה? כי אני מחויב לילד. אני מחויב לכלכל את הילד הזה. וכן על זה, על זו הדרך, בכל דבר ודבר שאנחנו עושים. אני לא מדבר כרגע על שמי, שמי זה סוגיה בפני עצמה. כששמי אומרים עליו קפדן, צריך ללמוד בדיוק מה הכוונה של קפדנות. יש לנו מימרות אחרות על שמי, שמראים ששמי היה מאוד מאוד מכבד ומאוד נוח לבריות. נכון, צריך ללמוד את הסוגיה על שמי. דחפו מאמת הבניין, כששמי תופס את הגר הזה
ומעיף אותו 20 מדרגות למטה, זה לא נובע מחוסר סבלנות. זה נובע מדאגה לעולמה של תורה. אז הייתה מחלוקת בגישה איך לחנך, אבל ודאי ששמי בתוך תוכו היה מלא וגדוש בענווה. על פי היסוד הזה שראינו פה, עונה הרב גלינסקי על השאלה שבה פתחנו. מקור 15. והתשובה, תשימו לב לתשובה הנפלאה שלו, אני חוזר על השאלה. איך ייתכן שרק אצלנו האלף של הויקרא זהירה? הרי כבר היו כמה וכמה פניות שקדמו לקריאה הזאת, ושם האלף אינה זהירה. תשימו לב לתשובה המופלאה. והתשובה, שבכל אלו המקומות קרא הקדוש ברוך הוא למשה עבור בני ישראל כמנהיגם, והמנהיג צריך לנהוג שררה וחשיבות לשם שמיים, כמו שמצינו שרבנו הקדוש היה ענב בן ענב, עד שאמרו משמת רבי בטלה ענבה. הוא מנה את אביו כאחד מענוותני הדורות, ועם זאת הורה לממשיכו, נהוג נשיאותך ברמים וזרוק מרה בתלמידים. כשקרא הקדוש ברוך הוא למשה עבור כלל ישראל, לא ביקש משה להמעיט בקריאה, לקטוע המילה ולנהוג בענווה. אבל כשנקרא מאוהל מועד בקריאה של חיבה שבינו לבין הבורא, התעזר בענוותנותו וביקש לכתוב ואיקר גריידה. תשובה מופלאה, שכשאדם מחובר לשליחות שלו, וכשאדם לא שם את עצמו במרכז, אז הוא ידע להבחין מתי נדרש ממנו לנהוג בשררה, לא כי הוא מחפש את השררה, אלא כי זה מה שעכשיו התפקיד דורש, ומתי יידרש ממנו לנהוג בנכבה אל הכלים, כי באמת הפנייה הזאת של משה, ויקרא אל משה בתחילת ספר ויקרא, לא הייתה בשביל כלל ישראל, אלא הייתה לכבודו של משה. ושם משה רבנו ממית את עצמו. הנקודה הזאת, אנחנו נפגשים איתה בהרבה הרבה מקומות. אמנם אתם עברתם את הגיל של חינוך ילדים, אבל... סבי מחנכים את הנכדים? זה מצוין. מצוין. אז בואו ניגע קצת בנקודה הזו. ניגע בנקודה הזאת של חינוך ילדים. חינוך ילדים, אנחנו יודעים שהילדים מחויבים בכיבוד אב ואם. כשילד מחויב בכיבוד אב ואם, השאלה מה זה אומר כלפי האבא. האם אני צריך לדאוג לזה שהילד יכבד אותי? או זו מצווה על הילד, ולא, אני לא לוקח אחריות על המצוות. כשאנחנו, נכון. אבל השאלה, אתה צודק, ההגדרה לא הייתה נכונה, אני כן צריך לחנך את הילד למצוות, אבל אני לא צריך לדאוג לזה שהוא יכבד אותי. מה אני מתכוון? אני מתכוון שיש לפעמים הורים שדואגים שהילד יכבד אותם, לא כי הקדוש ברוך הוא ציווה כבד את אביך ואת אמך, אלא כי הם מחפשים את המקום שלהם, את השררה שלהם בבית. בדרך כלל, כשהורים מנסים בכוח לתבוע מהילדים שיכבדו אותם, זה לא רק שזה לא עובד, כי הילד, גם אם בסוף הוא יעשה מה שההורה רוצה, מתוך מה הוא יעשה את זה? מתוך הציווי האלוקי של כבד את אביך ואת אמך, או מתוך ריצוי להורה? זה ודאי שזה יבוא מתוך ריצוי. וכשאתה מכניס בן אדם לעמדה של עכשיו אני צריך לרצות אותך, לרצה אותך, אתה יוצר יחס של זלזול
מצד המרצה כלפי המרוצה. ולכן המקום הזה שלמשל אבא אומר לילד, אתה חצוף. לפעמים אדם יכול בבית להסתובב, לשמוע את עצמו אומר עשרות פעמים על הילדים, אתם חצופים, אתם חצופים, אתם חצופים. אני חושב שבהיותי ילד, מעולם לא שמעתי את ההורים שלי אומרים לי אתה חצוף. לא, אני לא חושב שלא, כי לא הייתי. אני חושב שידעתי להתחצף, אני חושב בסך הכל הייתי ילד טוב, אבל ידעתי גם להתחצף ולעצבן. אבל אני חושב כי כשהורה בא ואומר כל הזמן אתה חצוף, מה זה מראה על ה... זה מלמד על פגיעה. הוא נפגע מהילד. אנחנו כהורים לעולם לא נפגעים מילד. זה שילד בחר לא לכבד, זה הפסד שלו. זה לא שאני עכשיו צריך להרגיש חסר, החיסרון הוא לא אצלי. ואם אני מרגיש כאבא חיסרון, מה זה אומר? שאני מחפש את הכבוד. השליחות שלי זה להיות אבא. השליחות שלי זה לחנך את הילד. אתם שואלים איך הילד ידע לכבד אם אתה לא תגיד לו חצוף? כשילד מתיישב במקום של אבא, בראש השולחן, אז אבא יכול להגיד לו, מתוק שלי, בשולחן ערוך כתוב שילד לא יושב במקום של אבא שלו. וזה מתחיל ונגמר האירוע. תקום מהמקום הזה, פה לא יושבים. זה בסדר גמור. יש פה איסור שהילד עושה, וצריך להעמיד אותו במקום. אבל אם אני באתי מהמקום של הפגוע, לא. אני באתי מהמקום שאני דואג לך. כי אם אתה תשב במקום של אבא שלך, בסופו של דבר, אתה תגיע למקום של אני ואבא שווים. ואז הזלזול הזה כלפי האבא, יהיה גם זלזול כלפי המורים שלך, וכלפי עוד אנשים שאתה צריך לכבד אותם. אבל זה מגיע מתוך דאגה לילד. אבל הרגשת הפגיעה, וזה הסימן שלנו, זה הסימן, אתם אומרים גם כהורים, וגם גם כבנים וגם כנכדים, הנה חינמי. כסבים, אסור לנו להרגיש מקום של פגוע. אסור להרגיש מקום של פגוע. הרגשת הפגיעה, היא יוצרת זלזול מצד הילד, ובסופו של דבר, היא מבררת לנו שאנחנו לא עומדים במקום הנכון. לא אמרתי, אבל אנחנו מעבירים את השיעורים פה, לדעת לאן לשאוף? לי אין, אני לפעמים לא מרגיש פגוע מהילדים? ודאי שלפעמים אני מרגיש פגוע. לפעמים אני לא מתעצבן? כי הם עברו על מה שאמרתי, ואני לא מתעצבן כי הם עברו על כיבוד אב והם. אני מתעצבן כי איך אתה מעלה בדעתך לא להקשיב למה שאמרתי. אז קורה לי שאני מתעצבן, אז מה, בגלל זה אני לא אעביר שיעורים? לא, אבל תראה, גם משיעורי מוסר, תגבר גם את המוסר. מה, מה זה, מה זה? גם אתה צריך לקבל מוסר. בדיוק, אני מעביר את זה לי. אז נכון, אבל זה מה שאנחנו עושים ביהדות. אנחנו לומדים, מעבירים שיעורים, מכירים את החפץ חיים. כשהחפץ חיים רצה להפיץ את הלכות שמירת הלשון, אז היו לו שלוחים, שלוחים שהיו מפיצים את הלכות שמירת הלשון. ובא שליח אחד לחפץ חיים, אמר לו, אבל כבוד הרב, מה, אני נקי מלשון הרע? אני יכול להטיף על לא לדבר לשון הרע כשאני לא נקי? אז מה אמר לו החפץ חיים? אם אני אחכה שכולם, שרק מי שיהיה נקי מלשון הרע, יעביר שיעורים בלשון הרע, התוצאה תהיה מה? שלא יהיו שיעורים בלשון הרע. אז ברוך השם, שאנחנו, יש לנו את חז"ל, יש לנו מקורות של גדולי ישראל, שנותנים לנו את האופק, נותנים לנו לאן לשאוף, ואנחנו כל החיים מנסים להתקדם למקומות האלה. בואו נתקדם קצת. זה נכון, דרך אגב, זה נכון במקום עבודה, זה נכון בכל מקום. אדם נמצא בעמדה גבוהה, ויש לו, עובד חצוף.
עכשיו הוא, המעלה של העובד הזה, שעם כמה שהוא חצוף, הוא גם מאוד חרוץ. עכשיו מנכ״ל, שיש לו כבוד עצמי, בסופו של דבר, יעיף את העובד הזה. יכול להיות הוא יהיה מוכן אפילו להביא מישהו פחות טוב, אבל הוא יעיף את העובד. אדם שהוא לא נכנס למקום הזה של פגעו בי, עשו לי, הוא יבחן את הדברים בצורה מאוד מאוד נקייה. זה טוב שהוא, נכון, הוא עובד חצוף. הוא פוגע במערכת, או הוא מייעל את המערכת. ואם התשובה שהוא מייעל, אז אני אתמודד עם החוצפה שלו. ואם התשובה שהוא לא מייעל, אז אני לא אתמודד עם החוצפה. אני לא קורא למי להצביע. אני רק מספר. זה לא סוד שבפוליטיקה יש הרבה אנשים שנפגעו מראש ממשלה זה או אחר. אז הם יעשו כל מיני דברים, יקימו ממשלה שהיא תרכובת בליל של כל מיני אנשים שהמכנה המשותף שלהם הוא אחד, נפגעי ראש הממשלה, יעשו בליל של דברים, ממשלה שאין לה שום סיכוי לשרוד, יותר ממי אני לא יודע כמה ימים או כמה שעות, שום סיכוי בעולם, אבל הם נפגעים, הם נפגעי ראש הממשלה. ולעומת זאת, בא אדם ואומר, שמע, ראש הממשלה כבודו מקומו מונח, הוא רוצה לפגוע, הוא רוצה להשפיל, שיעשה מה שהוא רוצה. מה זה קשור אליי? אני יכול להיכנס לתוך מערכת שבמצב, בנתון העכשווי, זה הדבר שיהיה הכי טוב לכלל ישראל, אז אני אכנס למערכת הזו. ממשלה ימין, ממשלת ימין, אמיתית, זה הדבר הטוב לעם ישראל, לא רק לנו המתנחלים. זה הדבר הטוב לעם ישראל. ובשביל הדבר הזה, גם אם יש אדם שאנחנו, יש לנו איתו חילוקי דעות בפן האישי, או דברים כאלה, זה לא הנושא פה. השאלה פה, טוב לעם ישראל, או לא טוב לעם ישראל? בוא תניח את כל הפגיעות האישיות שלך בצד, ותתקדם. כמה בפוליטיקה אנחנו רואים את הדבר הזה, מעטים האנשים שיודעים לא להיכנס לתוך החשבונות של הפגיעה האישית, ובאמת לחשוב בצורה תאורה. רבים האנשים שמנסים לשכנע אותנו שכל פעולתם הם לשם שמיים, אבל באמת הם מונעים אך ורק מתוך הפגיעה האישית שלהם. וזו סכנה גדולה. כי כשאנחנו בחיים שלנו מתנהלים, בוא נעזוב את הפוליטיקה עכשיו, נחזור אלינו. כשאנחנו מתנהלים בחיים שלנו מתוך פגיעות אישיות, הדבר הזה אי אפשר לעבוד ולהתקדם איתו, בלתי אפשרי. אדם מוסט מהדרך, אדם מוסט מהייעוד שלו, ומתעסק עם כל מיני דברים צדדיים. ובנקודה הזאת חייבים כל הזמן להישאר ממוקדים, ותמיד תמיד לעשות את ההפרדה, ולשאול את עצמנו, האם, ממה אני מונע עכשיו? האם אני מונע מתוך הפגיעה, או האם אני מונע מתוך נקודת השליחות שלי? בואו נראה, במקור 16, איך אנחנו, מה השורש לקנות את מידת הענווה? דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצון, תקריבו את קורבנכם. אומר לנו רש"י, למה אדם, למה נאמר, למה התורה משתמשת בביטוי אדם? מה אדם הראשון לא הקריב מן הגזל, שהכל היה שלו, אף אתם לא תקריבו מן הגזל. אומר הפנים יפות, להסביר את הממרה הזאת של חז"ל, נראה לפרש על דרך שאמרו במשנה, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. וכן בדוד הוא אומר, כי ממך הכל, ומידך נתנו לך.
עניינו מה שכתוב בתורה, ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. פירוש, כיוון שהכוח היה של השם יתברך, ממילא החיל שנעשה על ידי כוחי, הוא גם כן על ידי השם יתברך. וזה שאמר שאתה ושלך, שלו הוא, רוצה לומר שאתה וכוחך שלו. ויש לומר דיינו שאמרו, מה זה הדבר הזה? טוב, לא יודע, שאמרו להוציא את הגזול, שלא יאמר כיוון שהכל של השם יתברך. אם כן, יכול נמי לקח בהמה של חברו, להקריב לקורבן כיוון דהכל של השם יתברך. מכם? דיינו שאמרו, בפסוק מכם. כי יקריב מכם, נכון. יפה. על כן הזיר מכם להוציא את הגזול, כי אין זה רצון השם יתברך. זאת אומרת, אדם יכול לבוא, אנחנו בעצם חוזרים לנקודה הראשונה שבה פתחנו. כשאדם בא וגדל בתחושה, הרי כל העולם שייך לריבונו של עולם. אז אם זה של ריבונו של עולם, אז מה הבעיה? אם אני עכשיו מביא לריבונו של עולם קורבן, מה הבעיה שאני אקח אותו מפלויני אל מויני? והתשובה של הדבר הזה, שריבונו של עולם שונא את הגזל. שונא את הגזל. אנחנו יודעים שדור המבול חטף בגלל הגזל. למה הוא שונא את הגזל? כי כשאדם גוזל, הוא בעצם גדל בתחושה שהכל שייך לו, הכל שלי. וזה כל היסוד של עבודת השם. לכן בהקרבת קורבנות, קורבן זה מלשון להתקרב, נכון? קרבה. הקורבן מקרב אותנו לריבונו של עולם. איך נתקרב לריבונו של עולם? נתקרב על ידי זה שנביא קורבן לא מן הגזל. שנבין שמה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, זה אך ורק לי, ולא שייך לאף אחד אחר. ופה תמיד מתחילה הבעיה. הבעיה מתחילה כשבן אדם הולך ולא מבין את היסוד הזה שממך הכל, אז הוא מתחיל להסתכל מה יש אצל הזולת, ומתמלא בגאווה כי הוא בוחן איך הזולת מתייחס אליו. במקום להיות מרוכז בעבודה שלו, בנקודה שלו, הוא כל הזמן מתעסק במה קורה מסביב. אומרת הגמרא בפסוחים, אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם, וקוץ ודרדרת עצמי אחלך, זלגו עיניו דמעות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבוס אחד? כיוון שאמר לו, בזיעת אפך תאכל לחם, התקררה דעתו. אמר רבי שמעון בן לקיש, אשרינו אם עמדנו בראשונה. מה זה הממרה הזאת של רבי? למה נתקררה דעתו? אתה עכשיו, מה אתה תצטרך? אתה עכשיו צריך לעבוד, לחרוש, לזרוע, לקצור, לטחון, ללוש, לאפות. כמה דברים עד שיהיה לחם? יצא נשמה כבר. יצא נשמה. אפילו אחי, אני לא רוצה להיות כמו החמור. לא רוצה להיות כמו החמור שלי, כמו השור שלי. אומר אש לקיש, אומר רבי שמעון בן לקיש, הלוואי אם עמדנו בראשונה. מה זאת אומרת? למה הברכה הזו? הברכה הזו, אומר פה הרב גלינסקי, תסתכלו, הוא מסיים את הגמרא, אמר רבי שמעון בן לקיש, אשרנו אם עמדנו בראשונה. כלומר, הלוואי והיינו בולסים דרדרים כחמורים, או כוססים עשב כפרה. איך אפשר להבין לחשוף למאכל בהמה? אך התשובה, שבלחם עלול האדם לחשוב שכוחו ועוצם ידו עשה לו את החיל הזה. ככלות הכל חרש וזרה, השקע ודישן, קצר דש וזרה, ניפה וטחן לש ואפה. אבל עשב השדה, קוץ ודרדר, אכן תפל ומר, אבל כולו מהבורא יתברך, בהכרה מלאה בטובו הגדול. זאת אומרת, יש סכנה בזה שאנחנו מעבירים את כל התהליך. יש סכנה בזה שאנחנו שותפים
מאוד מאוד פעילים בעשייה. כי להיות שותף בעשייה, מבלי לקחת את הקרדיט לעצמי, מבלי לחתוך את הסרט האדום, זה מאוד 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 קשה. מאוד קשה. וצריך כל הזמן להתמקד לא בסרט האדום, אלא בזה שבאמת בתכנון. הרבה פעמים קורה שיש מישהו שזורע, ובא שר אחר וקוצר. נכון? אנחנו לא צריכים להיות בקצירה. אנחנו צריכים לרצות להיות בזריעה. את זה אנחנו צריכים. לזרוע. מי יהיה כתוב שעשה את זה? זה כבר לא מעניין אף אחד. זה לא הנושא פה. זה לא הנושא. הנושא הוא שהדברים יצאו אל הפועל. וגם בנקודה הזו, אני חושב שאחד הסימנים... אחד, מה? הוא לא, זה נגמר, אבל לא על ידו, הוא לא על ידו, זה נגמר. הבאנו את הנשיאים, הבאנו את הנשיאים בשבוע שעבר, שהנשיאים לא הביאו, חיכו עם התרומה, נכון? חיכו עם התרומה עד הסוף. אז הכתב סופר לימד עליהם זכות, למה הם חיכו עם התרומה עד הסוף? כדי שהמצווה תהיה על שם גומרה, רצו לקחת את כל הקרדיט. מה בסוף קרה? לא נשאר סוף. קיבלו על הראש, ירד להם יוד מהנשיאים. כי הזריזות, העשייה, ההתעסקות עם מי יחתוך את הסרט, היא התעסקות נבזית, היא התעסקות ילדותית. כשבא יש לך אדם בפוליטיקה, שיודע להתייחס לכל בן אדם ששולח לו שאלה, כשיש בן אדם שנתקע בלי אוטובוס אחרון, שלא יצא, ובאים ומישהו והוא דואג לו עד הרגע האחרון, זה מראה לך, אני לא אמרתי שמות. אני לא אמרתי, חוץ מזה אפשר לומר. זה נכון, בגלל זה אני מדבר, זה צו השעה הדבר הזה. כשבן אדם דואג לפרטים הקטנים, לאדם שנמצא בכל מיני חור קטן, אז זה בן אדם שמלמד אותנו, שבתחושה שלו מהו, זה לא בשבילי נברא עולם כי אני עם חזה מנופח. זה בשבילי נברא עולם כי אני מחויב לכל אחד ואחד מהיושבים פה. ואנשים כאלה אנחנו צריכים. הם אנשים עם לב טהור. לב טהור רע לי אלוקים. מתוך הדבר הזה באה עשייה גדולה. ותמיד אתה רואה שאותם אלה שיש להם זמן להתעסק, עם האנשים הקטנים, תמיד מצליחים גם במה? בעשייה הגדולה. זה כמו שאומרים, למי אין זמן? לא, זה אחד שיגיד אין לי זמן, זה תמיד אחד שאין לו מה לעשות. אם אתה רוצה שמשהו יקרה, תמיד תפנה לזה שאין לו זמן. למה? כי כשבן אדם מרגיש מחויב, אז הוא תמיד ימצא את הדבר. וכשאנחנו לא מרגישים מחויבים, אז אנחנו מחפשים תמיד את המקום של הנוחות. טוב, הבטחתי שנקשר את זה לפסח. רגע, רק נקודה אחת, שיש נקודה שאדם כן יכול להגיב בכוחי בעוצם ידי, ברגע שמייחס את הכוחות בעוצם הזה לקרש בו. ודאי, זה הרב צבי יהודה מפורש, הדרשות הר"ן, שהרב צבי יהודה מצטט. שאדם יגיד כוחי בעוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אבל מה? מאיפה מגיע הכוח? הוא הנותן כוח לעשות חיל. ומצוין. כשאנחנו ניכנס, זה לא אני, זה הכל הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא נעשה כלום. ריבונו של עולם, הוא רוצה שנפעיל את הכוח. הוא רוצה שנכיר את כוחותינו. תשימו לב, בהגדה של פסח, אין משה רבנו בהגדה. מלבד אני חושב, ויושע השם. פעם אחת. ציטוט מהתפילה. אין משה רבנו בהגדה. למה? משה רבנו ענב מכל אדם. זה לא משה רבנו. משה רבנו היה הצינור. זה משה רבנו. אבל משה רבנו הוא הצינור. הנושא פה זה ריבונו של עולם. לספר על ניסיך ועל נפלאותיך. והגדת לבינך את מה? את הניסים שחולל לנו ריבונו של עולם.
ולכן בעל ההגדה השמיט כמעט לחלוטין את משה רבנו משם, כי הנושא זה ריבונו של עולם, וכן על זו הדרך בכל החיים שלנו. הנושא זה לעשות רצונך אלוקיי, חפצתי. אני לא בתוך הסיפור הזה, אני רק שליח שלך לעשות את המשימה. שיהיה לכולנו שבת שלום ופסח כשר ושמח.